שלום לכולם, לי קוראים מעיין, והיום נעשה סרטון של איך להכין מיני שועל. אני רוצה להראות לכם דוגמאות. לוקחים דף ריבוע, אני ממליצה שהוא יהיה בצבע כתום, בצבע שועל, ונסובב אותו וניקח את השפיץ הזה ונקפל לכאן, ואז ניקח אחד מהשפיצים שאתם מוכרים, את זה למשל, ואז נקפל אותו למעלה, וניקח את השפיץ השני ונקפל למעלה, ואז נהפוך וניקח את שתי המשולשים האלה, נעשה ככה ונקפל. עכשיו נראה איך מצרים. לוקחים ככה ככה ועושים אף חמור, אישון וקריצה, ואז פותחים את הפה. ממליצה לעשות ניבים ולשון. עכשיו תראו איך עושים. לוקחים את האצבע, שמים כאן, ואת האגודל כאן. שלום. אז סוף של הסרטון שלנו חברים. נתראה פעם הבאה. ביי.